בחורין, רק כאן על החוף נמו. איזה שיר הלוויות דפוק. אבל לי יש נחמה. אחד השדים שלו שבא להכאיב לי כי לקח לי זמן לסחוב את העץ. אני אשקע בהתכסה. אולי הוא לא ישים לב. רב חובל, אני והקצין הראשון. וגם התותחן והסגן. נא. כולנו מתים על מל, מג ומריאן, אבל לא משתגעים על אנה. הפה! מה זה פה? איש או דג? חי או מת? מריח כמו דג ולא מן הטריעין. רגליים של בן אדם, ידיים כמו סנפירין, ובטח מפלטת מקומית שערה עמיקה. אם אני מצליח לאלף אותה קצת, אני מביא אותה איתי לנפולי מתנה לכל קיסר שנועל נעליים. אל תחייב לי. מדבר כמו בן אדם. אני מבטיח להביא את העצים בזמן. אבל לא לעניין. היעוז בלה, הוא עובד בשביל פרוספרו. אני אתן לו טיפה, אם עוד לא טעם מזה, זה גם ירפא אותו וגם יחנך אותו. קדימה, שתה. זה ילמד אותך נימוסים. אתה עוד לא יודע מי החבר שלך פה. שטפנו. שטפנו! הבטלר הספניולי של המלך. פתחנו. זה לא רוח. זה... זה אלוהים. עם משקה אלוהימי. נקרא לו ברך. אני... נשבע בבקבוק שלך לשרת אותך, יא סידי. תשמע בספר הזה. עוד מעט נמלא אותו מחדש. תשמע. אני אראה לך כל חלקה טובה באי. אני אנשק לך את הרגליים, אלוהים שלי. נשק, נשק. אני אראה לך את המעיונות המתוקים, אכתוף לך תותים, אדוג לך דגים, אביא לך עצים כמה שרק תרצה. אריאל, משרתי החרוץ. ומה רצונו של אדוני הכל יכול? הזמן את בת קולך לשיר באוזני הצמד הצעיר ברכה מאוסף הברכות שלי. מיד? בנית אף אף. לפני שתאפף אדון, או תהמהם, או אף תנשום, השחקנית מרום מתום תגיע מתנשפה הלום. אתה אוהב אותי? כבר לא. יותר משאני יכול לומר. חמוד שלי, תופנה. הס. Thank you.
שעשוענו תמו. השחקנים רוחות היו כולם, ולאוויר חזרו הם, לאוויר הדק, וכמו העדר הממשות של המיצג, גם הטירות חופשות ענן, ארמנות הפאר, המקדשים כבדי הסבר, ואף כדור האדמה עצמו, וכל אשר יכיל יתמוססו. וכמו החיזיון האוורירי הזה, אימוגו. בלי השאר שריד. קורצנו מחלום, ומעט חיינו מוקפים שינה. סלחונה לי, ראשי הסב מוטרד. אסוב לי כאן, כך להרגיע את הלמות ליבי. בוא אריאל, על כנף המחשבה, אני חושב אותך. ואני נצמד למחשבתך. מה תבקש? להתכונן לפגוש את קליבן. המפקד. איפה השארת את הנבלים? בתוך בריכת הסחי. שוחים בחר האצנטר שמסריחה יותר מזה הטעם. ופמליית המלך? קפואים בתנוחה שבו היו כשעזבנום. כלואים, אדון, ללא תזוזה ודעתם תרופה. קסמך כה היכו בהם, שלו אותם ראית, היה לבך נחמר. אתה סבור כך, רוח? שלי היה, אילו אדם הייתי. וגם שלי. הנים אתה שרק אוויר אתה, שואל לי חייבם, האם אני שבן מינם אני, רגיש כמותם, סובל כמותם, לא אתרגש כמותך. על אף פשעם אשר מרר חיי, במחשבתי האצילה, חייב אני לחסום את זעמי. נדיר לבחור בטוב מלעשות נקם. בהבינם חטאם שלמה מלאכתי, ולא אוסיף לכעוס ולו דקה. פתח אסוריהם, אריאל, קסמיים בטלים. את חושיהם אשב להם, ויהיו נא כבראשונה, אך... אף אחד מהם לא יזהני, אריאל, הווה את כובעי, את חרבי, אחליף את לבושי, ושוב אהיה דוכס בעיניהם. מהר הרוח, עוד מעט תהיה חופשי.